אני לא יודע אם במאבקים חברתיים אנחנו יכולים לסמן מטרות ספציפיות, שתנועה כל כך גדולה מתפתחת ולהגיד, זו המטרה הספציפית של המחאה. לא, אני חושב שמאבקים חברתיים ומחאות משפיעות יותר על אקלים. לכן בטווח הקצר, המאבק הזה בסוף משנה את צורתו. אם בשלב הראשון המטרה הייתה להראות את המצוקה, להראות את הכאב, דרך האוהלים, דרך ההפגנות הגדולות. אז עכשיו המטרה היא להביא הישגים. אם יש משהו שהוא חשוב יותר מעצם המחאה, זה ההישגים שחייבים לבוא בסופה. אני חושב שצדק חברתי זה כאשר הממשלה שלי, המדינה שלי, מאפשרת לכל אחד ואחת מהפרטים שנמצאים בתוכה סיכוי שווה להצלחה. ואם יש היום מגמות הולכות וגוברות של הפרטה, של נסיגת הממשלה, נסיגת המדינה מכל מה שקשור לאחריותה לספק שירותים בסיסיים לאזרחים, אז אני חושב שהמצב הזה שבו יש סיכוי שווה להצלחה לכל אחד ואחת מאיתנו לא באמת מתקיים. השאלות שאנשים פתאום שואלים את עצמם, זה לא משהו שהיה שם לפני שנתיים. פתאום כל כך הרבה אנשים קמו והתעוררו והעבירו איזשהו מסר ערכי, מסר חברתי חשוב מאוד, קודם כל לעצמם, אבל גם לממשלה שלהם. בסוף האתגר הגדול ביותר של תנועת המחאה, לדעתי, זה להשפיע על מערכת הבחירות הבאה. להשפיע כך שבפעם הבאה שהבוחר הישראלי הולך אל הקלפי, קודם כל שילך, כי הוא לא הלך, בטח לא אנחנו הצעירים, 50%, פחות מ-50% מהצעירים הולכים להצביע. אבל בפעם הבאה שהוא הולך, שיכניס לתוך מסכת השיקולים שלו, גם ואולי בעיקר את השיקול החברתי-כלכלי. השיקול המנחה של ועדת טרכטנברג היה שיקול פוליטי, של מה אפשר או מה מותר, ולא מה צריך. עכשיו, אני, לתפיסתי המעט תמימה, לקחו את פרופסור טרכטנברג, שהוא איש הגון ומקצועי בצורה בלתי רגילה, ומינו אותו כדי להגיד מה צריך. לא מה אפשר או מה עלול לגרום לנזק, למשבר קואליציוני, אלא איך צריכה לראות מדינת ישראל בתחום החינוך, בתחום הדיור, מה היא צריכה לעשות. עכשיו, אני חושב שבדוח טרכטנברג יש דברים טובים, לא הרבה, לא יותר מדי. תחום החינוך וכל הטיפול בגיל הרך הזה בהחלט אחד הדברים יותר חיוביים בדוח. ותחומים אחרים כמו יוקר המחיה, שלא לדבר על הדיור. הדיור, שאני מזכיר לכולם, הוא היה טריגר למאבק. ובתחום הדיור, הטיפול של המענה של ועדת טרכטנברג לנושא הדיור הוא פשוט מעליב. מדברים שם על מושגים של, למשל, בדיור למשתכן. 5,000 דירות ב5 שנים, ומה אנחנו מדברים? 5,000 דירות ב5 שנים. אני חושב שבסופו של דבר, חלק מהעניין של להוביל שינוי, זה להבין שהכנסת לא תקום יום אחד ותחוקק את החוק ישראל טובה יותר. גם אנחנו צריכים להיות חלק מהשינוי שאנחנו רוצים לראות.